ברכות לבביות לך שאול ידידי היקר ליום לידתך ה-70 ואני ממש מצטער שאני לא יכול להיות איתכם היום באירוע החגיגי הזה חיים של עשייה כמו שלך מעטים היום וקשה למצוא כמוהם ואני רוצה שתמשיך בעשייה הברוכה הזאת בפעילות שתורמת לבריאות הציבור במשך שנים רבות נוספות אני רק רוצה לחלק עם האוכלוסייה שסביבך את ההרגשה שיש לי לגבי העבודה שלנו המשותפת והתחושות שלי לגבי השליחות שאתה נתון בה, שליחות נעלה ונהדרת שמעטים מאוד המוציאים לאור שיכולים להתגאות בשכמותה. אני לא מכיר מוציאים לאור שמוכנים לקבל חוות דעת שגורמות להם להימנע מלהוציא לאור ספר שיכול להיות רב מחר רק מכיוון שיש בו אלמנטים שעלולים לפגוע בבריאות הציבור ואתה כן כזה, אתה שואל, אתה מבקש חוות דעת ואם זה נראה לך הגיוני שהספר יפגע בבריאות של האוכלוסייה אתה פשוט לא תוציא אותה לאור, זה מראה על אמינות ועל יושר ועל רצון אמיתי להתמיד בשליחות שלך אני גם אף פעם לא פגשתי מוציא לאור כמוך שמוכן אחרי שהוציא לאור ספר או בזמן ההוצאה מוכן לעשות שינויים, להוסיף נספחים, להוסיף הערות וכדומה כדי שהספר חס וחלילה לא יכלול בתוכו אלמנטים שעולים לפגוע בציבור או לבלבל אותו ולתת לו מסרים כפולים שיביאו חס וחלילה לאכילה לא נכונה או להתנהגות לא בריאה על הדברים האלה מגיע לך צלש כפול ומכופל. אני מאוד מעריך אותך, מאוד שמח על הידידות והקרבה בינינו, ומאמין שאנחנו נמשיך לעבוד ביחד עוד שנים רבות, ושתוכל להמשיך ב-20, 30, 40 שנה הקרובות לחדש ולרענן את הציבור ואת בריאותו, כך שלא נדע עוד מחלות כרוניות, וש... הפועלים שלך יבורכו לעד. שוב כל טוב, מזל טוב ושמחה גדולה לכולנו. תמשיך ותצליח. שלך, עדיאל. להתראות.